איך אקסטון עובר במים ומנסה לעלות למעלה, או שיעלה או שלא יעלה. תהיה את הפתיחה שלו, תהיה את הפתיחה. אקסטון, אין מה לעשות. מה, נספח לו בקבוק מים כאלו? כן. המשך המסלול זה מפה? לא, לא. הנגזים. זה נושא בשביל הרקסטון, שיהיה לו מה לצלם. הוא מובה, התרגש אותך מלא. יאללה, בוא! אני רואה דודור, בסדר? שעזור ברברס. רברס זה סיבוב רחב. מה, ערבי? עוד את העלייה ברברס? כן. אתה ראית את הרקסטון שלה ברברס מלא נוח? לא היה בריאה, לא הצלחנו להרים אותו, אז משכנו אותו ברברס. הסובבנו אותו, עם כבל המלינו אותו ברברס. אי אפשר היה, אין לו עובבים מקדימה. ברברס. אין לו עובבי חילוץ מקדימה. בעייתי מאוד, תדע לך, במעלות זה בעייתי. מה, פה ג'יפ לא מוכן? יוכו מחליק. לא, לא, אחורה, אחורה, לא, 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 טל, טל. אתה באוויר, לא, לא יקרה לו כלום, אבל חבל. אתה רוצה לצלם אותך גגל באוויר? אי אפשר. רגע. רגע, רגע. רגע. גגל באוויר. לא, אבל את הגגל באוויר לא צילמנו. היית מחכה, תצלם את הגגל באוויר. יאללה, זוז דונק. ישר פנימה. ישר פנימה, פנימה. לא מדבר. פנימה. עכשיו אתה מחייך. יאללה, פנימה.